היי, אני דנה מיוביטק, והיום אראה לכם איך טימס מסדרת לכם את החיים. טימס היא פלטפורמת עבודה שיתופית שנותנת לנו המון כלים לעבודה נוחה ויעילה. אבל כדי שזה יצליח, צריך להכיר אותם. בואו תראו כמה טריקים שעשו לכם חיים יותר קלים. לכולנו יש דברים חשובים יותר ופחות. כדי להקל עליכם למצוא את הצ'אטים החשובים, אפשר להצמיד צ'אט לראש רשימת השיחות שלכם. הכי פשוט, ברשימת הצ'אטים נבחר במשתמש והקבוצה הרלוונטיים, נלחץ על שלוש הנקודות ונבחר בעצמן. לא פעם אנחנו מקבלים הודעות בשפות זרות ולא תמיד אנחנו מבינים. כדי להתגבר על זה, הכירו את אופציית התרגום. במידה ומישהו כותב לכם בשפה זרה בצ'אט בטימס, לדוגמה בספרדית, תוכלו לקבל תרגום של הטקסט לעברית ישירות מהטימס. איך? בהודעה שנשלחה נלחץ על שלוש הנקודות ונבחר בתרגם. שלחתם הודעה חשובה שאתם לא רוצים שיפספסו, אפשר להגדיר את סדר העדיפויות שלה. הכי פשוט שיש. לפני שליחת ההודעה, לחיצה על סימן הקריאה בתחתית המסך מגדירה את עדיפות השליחה שלה. עוד משהו נחמד שהרבה לקוחות יוביטק אהבו, הוא האופציה להשתמש בשורת החיפוש לחיפוש מסמכים, קבצים או תכתובות במהירות. זה באמת פשוט. נקליד את המילה הקשורה לאותו פריט ונבחר אותו מבין הרשימה שתיפתח. כמו שאמרתי, פשוט. נתראה בטימס.